שלום לכולכם, היום נציג מישהי, אישה מאוד נחמדה, כבת 72, שהיא כ-12 יום, נכון, מהניתוח דקרוון שעשינו לה. אפשר לראות כאן את הצלקת הקטנה, אורך הצלקת הוא מאוד מאוד מינורי, משהו כמו איזה 7-8 מילימטרים. אם תחפשו אותה היטב, תראו גם שיש כאן כבר עדיין שני תפרים, תכף אני אראה אותה מזכוכית מגדלת שמגדילה פי 4. אני אנסה להגדיל פה עם המצלמה שלי, תוכלו לראות, יש כאן תפר קטן ותפר קטן נמסים שמחוברים יחדיו ואותם נעלים בעוד כמה רגעים מחוץ לתמונה. הרגע הורדתי לה את התחבושת. היא תספר לכם שהיו לה כאבים כשהיינו מותחים את האגודל כלפי מטה ועושים מבחן פינקלשטיין, ועכשיו אין כאבים, יש מעט רגישות שנותרה בעקבות הניתוח שעוד לא הסתיים. יש כאן למטה, אפשר לראות קצת שטף דם שעדיין מתמיין לו, ומיד אחרי הניתוח הפעלנו את היד כמו שביקשתי, נכון? ומעבר לזה ההנחיה הייתה להשתמש באגודל באופן מלא כמה שיותר. היו כאן 2-3 פלסטרים קטנטנים שבעצם כיסו על האור, אבל ההנחיה אחרי הניתוח היא להפעיל את שורש היד באופן מלא למעלה ולמטה, את האגודל להוריד למטה ולמטה, וכמובן להזיז אותו לצדדים, מכיוון שהאבדוקטור, אותו גיד נוסף שנמצא במדור נוסף בתוך קבוצת הקרוון, הוא בעצם זה שלעיתים גם מכאיב. מה שחשוב מאוד לדעת לגבי ניתוחי דקרוון, שיכולים להיות סיבוכים עצביים בעקבות הניתוח הזה. התחושה כאן באזור הזה כרגע היא שמורה והיא טובה, נכון? מרגישה אותי טוב. כן. ובניגוד למצבים אחרים שיכולים להיות של רגישות יתר בעצב הזה, שזה העצב שנקרא SRN, Superficial Radial Nerve, שעלול להיפגע בניתוח הזה. ולכן חשוב מאוד מאוד לשים לב בניתוח הזה לעצב הזה, להגן עליו, להזיז אותו הצידה ומאוד להיזהר כשעושים ניתוח דקרוון. מעבר לזה, הגברת הנחמדה שלנו, זה קרה לה בעקבות שימוש במכשיר הטלפון הסלולרי. ולכן אני שוב אומר, טלפון סלולרי הוא דבר נהדר, גם לי יש אחד כזה, ועדיין אנחנו רוצים לשמר את התפקוד הזה, ורוצים להקפיד בשימוש בטלפון הסלולרי ולהתאים אותו ליד שלנו. בסופו של יום, ניתוח של דקרוון הוא ניתוח מצוין, אם יודעים לעשות אותו, ולשמור אחר כך את טווחי התנועה ולהפעיל את היד. שיהיה לכולנו המון בריאות. הסרטון הזה איננו מחליף ייעוץ רפואי, ואני ממליץ לכם, יש לכם מחלת דקרוון, להגיע אליי למרפאה. נשמח מאוד לטפל בכם. להתראות.